לי בעיה עם זה, יש לי בעיה אחרת, כלומר, אתה, יש אנשים שאומרים, גן עדן נראה ככה, עזוב נראה, לא נראה, לא נראה. איפה הם ממציאים? לא נראה, בסדר, עזוב מחמד, לא נראה. לא נראה. אתה צריך להבין דבר אחד גם בלי תורה, בלי תורה, עזוב, אני ואתה נפגשנו עכשיו בהונולולו, ואנחנו מדסקסים, יש גיהנום או אין, יש גן עדן או אין. אני מסביר לך ואומר, תשמע, העולם לא הפקר. אנחנו מבינים שמי שעושה טוב מגיע טוב, אנחנו מבינים בסכר. מי שעושה רע, מגיע לו רע. עובדה שכל החוקים בעולם מושתתים על זה. מי שעושה טוב מקבל טוב או לא מקבל רע, ומי שעושה רע מקבל רע. או שהוא מקבל טוב בעולם הזה. רגע, אני מדבר עכשיו על פי חוק. סליחה. על פי חוק, זאת אומרת, כל המחוקקים בעולם וכל האנשים שתחתיהם מבינים שזה צדק. קוראים זה צדק, זה צדק וזה לא צדק. זאת אומרת, עמת הצדק הזאת נובעת אצל כולם אבסולוטית, בלי שישבו להתייעץ ולהחליט. ככה זה מימות עולם. עכשיו תקשיב טוב, איך זה יכול להיות שכולנו מתוכנתים, כולנו מתוכנתים להגיד זה ישר וזה עקום, זה אמת וזה שקר, איך זה יכול להיות? אלא מי שנטע בנו את הידיעה הזאת, ודאי שיש לו את אמות הצדק האלה, נכון? הרי הוא נטע בנו אותם. הנוטע אוזן הלא ישמע, אם יוצר עין הלא יביט, אחד שיצא לך אוזניים הוא לא שומע, אדם שיצא לך עיניים הוא לא רואה, מאיפה יש לו את המושגים של ראייה ושמיעה אם אין בו? אם הוא נתן לך עמת צדק כזאת, לא רק לך, לכל העולם כולו, גם לא ודאי יש את זה, נכון? אז אם צריך להעניש בן אדם, ואני ואתה נגיד, שאין דומה אחד שהרג אחד לאחד שהרג עם שלם, נכון שנגיד? אין דומה. אז נגיד, איפה הצדק בעולמנו זה? היקון צדק בעולם זה? אם היטלר רצח מיליונים, מה אתה יכול לעשות לו במקסימום? להרוג אותו. כמה פעמים אתה יכול להרוג אותו? פעם אחת. וכמה פעמים אתה יכול להרוג אחד שהרג אחד? גם פעם אחת. ואם העונש הוא מיטה להורג נפש אחת, לא יעזור אם תירה בו אלפי כדורים, הוא כבר מת. איפה הצדק? אז אני מבין שלא ייתכן צדק בעולם זה עד הסוף. אז איך יכול להיות שמי שחנן אותנו במידה זו, בעמת צדק זאת, איפה הצדק שהוא יוציא לאור? מוכרח שזה יהיה במקום כלשהו, ששם מי שהרג עם שלם יהרג כמספר הפעמים, ומי שהרג פעם אחת, פעם אחת. ומי שחילל שבת אחת יענש על אחת. ומי שחילל שבתות הרבה יענש על הרבה, אחרת זה לא צדק, זה עוול. אז מוכרח שאם לא נראה זאת בעולמנו זה, יימצא זה לאחר עולמנו זה. עכשיו, תקרא לזה גן עדן, תקרא לזה גיהנום, תקרא לזה מקום העונש ומקום העושר, תקרא לזה מקום הסבל והעינוי וזה מקום העונג וזה, מה שאתה רוצה תקרא. מה זה משנה? עזוב את המילים האלה שאתה כבר מכיר, גן עדן וגיהנום. אבל ברור ומוכרח שחייב לצאת הדין עם כל אדם ואדם. על זה נאמר, הצור תמים פעולו, כי כל דרכיו משפט אל אמונה, ואין עוול צדיק וישר הוא. הבנת מורי אבנט? אבנר. אבנר. אתה חגור באבנט אתה. כן.